שתיים, אחת, צ'ארג'! וזה ללא ספק צ'ארג' פה של ירוחם. מתיישבים בעדינות, האם הם יצליחו להגיע לעמדת ירייה בזמן? נראה שהם חוגגים מעט לתוך הסיקרט מסאג', אבל זה חוקי כל עוד רובוט יריב, ולא נוגע בהם. ואנחנו מתחילים את השלב טלאופרייטד. יתרון כלל הברית הכפולה כשאנחנו נכנסים אליו, אבל עוד הכל יכול להשתנות. ירוחם, מתיישבים. הם מתחילים לשחרר יריעה מוצלחת של מייג'ר זונליבוס. האם יהיה לנו פה עוד שני קליעות כחולות? שני הרובוטים מוכנים ליריעה, אבל פשוט לא משחררים את הכדור. בינתיים בצד השני, ארטמיס. מתיישרים. האם הם יצליחו לקלוע את זה? הם מחזיקים את הכדור מעל השוטר? איזה קביעה יפהפייה! ארטמיס עם נקודות חשובות לברית שלהם. בינתיים, ירוחם מנסים לצאת מהמוט. הם עושים זאת בהצלחה, ובכך נותנים דאמג' נוסף להגנת המוט. הם ינסו לראות שוב. אבל כשהמנועים לא מסתובבים, הכדור לא יוצא משם. ניסיון לחצות את השוואל דה פרי של ארטמיס, הם מצליחים! ארטמיס בינתיים מראים איך עושים פה נקודות מאוד מרשימות ב-First Stronghold. דקה אחרונה, ירוחם, משחררים לרגע את הסליפור, מנסים לחצות אותו פנימה בחזרה, ו... נראה שהם הצליחו לשחרר אותו מספיק בשביל שהנקודות יתחשבו, והם ינסו לעשות זאת שוב. 46 שניות לסיום, והם שועדים ומצליחים לעשות דמג' כפול לסליפור בשביל ההחלשה המלאה שלו. 30 שניות לסיום, מטרה רק עוד הגנה אחת בשביל ריש בצד של הברית הכחולה. האם ירוחם יצליחו לעשות את זה? הם צריכים לחצות את הרוק וול. הם עושים את זה ודוחפים מהדרך גם כן את מייג'ר זונליבוס, ונראה שיש בריץ' לברית הכחולה. 15 שניות אחרונות, ירוחם מנסים להיכנס בשביל לעשות את הצ'אלנג'. 8 שניות אחרונות, האם הם יצליחו? הם נדחקים פנימה. בינתיים בצד השני ארטמיס כן מצליחים לעלות, האם הם יצליחו לטפס? נראה שלא. אבל אני רואה פה ארבע רובוטים צ'אלנג'ינג, עוד שנייה נראה את הניקוד.